ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקי'ס. אני עופר שלי והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז ברוכים השבים לחלק השני של הבוטסטראפ. בחלק הזה אני אראה לכם שלושה ארבעה דברים שהם קריטי מבוטסטראפ. אחד מהם זה ענייני הצבעים שיש לנו בילדין בתוך בוטסטראפ. אתם תראו שיש איזה שישה שבעה צבעים שניתן להשתמש בהם ושעושים הערכות תחרויות זה דווקא די נחמד לנצל את ה... צבעים שהוא מצעיד ולאחר מכן אני ארצה להראות לכם את המושגים שנקראים קונטיינר וקונטיינר פלויד אני מניח שמי שראה את העונה ראשונה יודע כבר מה הכוונה וכאן זה פשוט בילד אין ואז אנחנו נדבר על דבר הזה שנקרא ברק פוינט נקודת שבירה של המסך מבחינת רספונסיביות ונבין את הבסיס ככה בשיעור הבא כבר נתחיל להבין איך העניין לרספונסיביות עובד בבוטסטראפ אז דבר ראשון בואו ניצור קובץ חדש נקרא לו bs colors שימו לב עדיין באותו תיק פרויקט של שיעור אחד וכמובן עושה שיפט אחד ואני מחבר את הבוטסטראפ שלנו אוקיי אני מזכיר לכם שהבוטסטראפ מין css זה בשביל הספריית בוטסטראפ עצמה והמפ זה בשביל לעזור לוויזואל סטודיו עם התוסף של ה html css support שהוא ידע להשלים לנו את הקלאסים מי שלא סגור על זה תצפו שוב בעונה אחת ואת הקוד שהולך להכניס לי כאן בעצם הולך להעתיק מהדוקומנטציה של בוטסטראפ אז בואו תיכנסו בבקשה לאתר הרשמי של בוטסטראפ, getbootstrap.com get ותלכו לדוקס וכמו שאמרתי לכם הרבה דברים שאני אראה לכם בקורס הזה יהיו דווקא ב-Utilities אז אני מלכת Utilities ולוחץ Colors ואפשר כאן לראות את הקטע של הצבעים וכאן את הקוד אז בואו ניקח את הקוד נעשה לו העתקה ואני אה, אעביר אותו לתוך הבאדי, as is בואו נעשה כאן אולי איזה כותרת bs colors זאת אומרת גם של bootstrap 5 הצבעים הללו כי בזה זה היה קצת צבעים שונים, אני אותם שמות אבל הם היו קצת שונים ובואו אה, נראה את התוצאה אז אתם יכולים לראות שפריימרי בעצם מייצג את הצבע הכחול הזה שאתם רואים כאן, סקנדרי זה כזה אפור, סקסס זה ירוק, דנג'ר אדום, וורנינג צהוב, אינפו תכלת אורקיז כזה, לייט אה, כמעט לבן אבל לא בדיוק, ויש גם ווייט שהוא בדיוק ועוד כמה צבעים נוספים. עכשיו שימו לב שלטקסט וורנינג ולטקסט אינפו יש פתאום רקע שחור, איך זה קרה? אז בשביל להגדיר צבע לטקסט, אני פשוט אני כותב טקסט מקף אוקיי, זה הבנו, בוא נראה את זה גם בבית שלך. נגיד אני רוצה ששאט שלך יהיה בצבע ירוק, אז אני כותב קלאס, נותן לו טקסט סקסס. ובעצם לכל תגיד של טקסט אפשר לתת את זה, גם לדיבים, ואתה רואה, הוא הפך להיות ירוק. עכשיו בוא נניח שאני רוצה שהרקע שלו יהיה צהוב. אז צהוב אני רואה שהמילה שלו זה וורנינג, ורקע אני רואה שהמילת מבטיח זה BG. אז מה שאני צריך לעשות, אני עושה רווח ובעצם מוסיף קלאס נוסף. מזכיר לכם שרווח בעצם מפצל בין כמה קלאסים לאותו תגית ואני נותן לו bg, מקף, warning, שזה צבע צהוב ואתם יכולים לראות שפתאום יש לי צבע צהוב ב-h 1 שלי אז זה לגבי הצבעים, היה חשוב לי שתכירו את הקונטרסט של הצבעים הללו, אנחנו גם נשתמש בהם בהמשך עכשיו אני רוצה להסביר לכם על קונטיינר וקונטיינר פלויד ששוב אני ממליץ לכם כן לראות את עונה הראשונה מי שעדיין לא ראה אותה אצלנו במאנקי C.O.I.L. אני מניח שיש לכם את הלוגו כאן בצד אז תיכנסו ותראו עונה אחת לפחות עד סרטון 16 eh, ג' ואז יהיה לכם יותר קל להבין מה זה קונטיינר אני בכל מקרה מנצר את הקובץ קונטיין.HTML אני ננסה להסביר לכם אותו מבחינת בוטסטראפ ולאחר מכן eh, נבין מה זה הברקפוינט של נקודת שבירה ושל הרספונסיביות אוקיי, okay, אז בואו נתחיל עם הקלאס שנקרא קונטיינר פלויד אז אני מייצר לעצמי דיו, נותן לו קלאס שווה קונטיינר פלויד כמובן שימו לב לחבר את הבוטסטראפ, דרך אגב איך שלא תישלו חיבר אותי את הבוטסטראפ? ראיתי שהוא לא יודע להשלים אותי אוקיי, okay, וזה נקרא לזה קונטיינר פלויד נכתוב לו פלויד בפנים ובואו ניתן לו נגיד bg warning, אוקיי okay, הוא יהיה בצבע צהוב עכשיו שימו לב שאני אפעיל אותו, הקונטיינר פלויד הוא בעצם מתפרס על 100% מהאתר לעומת זאתי, יש לנו את הקונטיינר שזה אתם מכירים במיוחד מעונה הראשונה, יש כזה שקוראים לזה וואפר וכולי, שבעצם יש לו תיחום, שאני חושב שבבוטסטראפ 5 זה 1300 והוא ממרכז את עצמו לאמצע, בואו ניתן לו bg dandre, ככה שתוכלו לראות אותו, dandre זה אדום, אני מזכיר לכם ונכתוב קונטיינר uh, ואתם יכולים לראות, רואים שהוא אה, בעצם תוחם את עצמו עד 1300 אה, ויש רווחים בצדדים, אה, בעצם הוא דואג שהוא יהיה באמצע, אוקיי, רווחים שווים מצד ימין וצד שמאל. עכשיו מה שיקרה במציאות בדרך כלל כשאנחנו נושאים אתרים, בטח כמו שראיתם בעונה ראשונה, זה שהקונטיינרים יהיו חלק מהקונטיינר פלויד. כלומר אני אה, עוטף משהו בקונטיינר פלויד ואז שמו קונטיינר בלי רקע וככה הטקסט בעצם מתחיל עם האזור הזה ולא מתחיל עם הקצה אוקיי, מתחילים לראות כל מיני אתרים בעולם, נגיד סתם ניכנס לפייפל, נו? אז אם ניכנס לפייפל, אתם יכולים לראות שנכון יש אזורים, אתם רואים שהם הקונטיין פלוט כמו הכחול הזה שהוא 100%, או הצהוב הזה, ה-offwhite הזה, אבל שימו לב שהטקסט עצמו ממורכז לאמצע, אוקיי? כאן במקרה הזה זה עד 1140, אבל שימו לב שהתוכן הוא עד 1140, ואנחנו עושים את זה בכוונה שזה לא ייפרס עד סוף המסך כדי שהיוזר לא יצטרך להזיז את, הפני, את הצוואר שלו שהוא מסתכל באתר שלו, אלא מקסימום את העיניים כדי לקרוא את האתר. וזה הרעיון של קונטיינר פלויד וקונטיינר, בדרך כלל בתוך הקונטיינר פלויד יהיה לנו קונטיינר. אוקיי? כי שימו לב, בלי הקונטיינר, בלי הקלאס הזה, ואת כותבת פלויד, אז אתם יכולים לראות שהטקסט מתחיל מכאן, וזה קשה, כי אתם חושבים שגם היה לי כאן טקסט, כאן היה לי את התפריט ניווט, וזה מתחיל להיות בלאגן. אז לכן אנחנו עושים את הקונטיינר. ואז יותר קל לראות. בהמשך גם נראה לכם איך אתם מגבילים אותו נגיד ל-1140 או כל אה, רוחב אה, שתחפצו בו. אז זה לגבי זה, עכשיו בואו נדבר על ברק פוינט. אוקיי, אז בואו נדבר על נקודות שבירה בשביל הרספונסיביות בבוטסטראפ. אה, נראה לך השקף הזה. שימו לב מי שמרוצה את המצגות אה, של כל העונות. אה, בגדול אם אתם במנוי פרימיום אז יהיה לכם חשיפה אה, לכל החומר הזה. עכשיו בואו נדבר על נקודות שבירה אז שימו לב שאנחנו מדברים על רספונסיביות בכלל אה, באינטרנט לא דווקא רק בבוטסטראפ אנחנו בעצם מחלקים אותו לארבעה או אפילו חמישה מסכים מבחינת רזולוציית רוחב שימו לב שמסכים גדולים גם של מחשבים דרך אגב מ-12.5 אינץ' ומעלה וגם אה, מסכים של PC רגיל ושל מקי וכולי הרזולוציה שלהם אה, גבוהה מ-1200 פיקסלים ברוחב ויחידת מידה נקראת אקסל לאחר מכן יש לנו מחשבים ניידים קטנים 10 אינץ' ומטה וטאבלטים אה, שמר על הרוחב שהרזולוציה שלהם היא בין 992 ל-1199 ויחידת מידה היא LG. לאחר מכן יש לנו את יחידת מידה MD שזה לטאבלטים עומדים 768 עד 991 ולאחר אה, מכן יש לנו את ה-SM ויש עוד יחידת מידה שבעצם לא מוצגת אבל ה-SM זה לא בדיוק סמארטפון אלא זה פאבלט זה כלומר סמארטפונים של ה-6 אינץ' אה, נכון לשנות 2022 רוב הטלפונים שאני שמקרח 90% מהם הם מסך כזה ענק שהרזולוציה שלו היא בעצם בין 500, לא, רש לא רשמתי את זה אבל זה בין 576, אם אני לא טועה, כן זה בין 576 ל-768 ואם אני לא מגדיר שום דבר אז זה בעצם לסמארטפונים וגם פאבליטים שמומדים, שהרזולוציה היא עד 576 ברוחב שימו לב שבבראוזרים גם אם יש לכם את המסך 4K בסמארטפון שלכם בסופו של דבר הדפדפן מציג את המידע ברזולוציה של 576, בכל את התמונות ואת הווידאוים בכוונה, כי חבל סתם לקחת לכם בחבילת הגלישה כאשר גם ככה אין כל כך הבדל אם הרזולוציה של אותו סרטון או אותה תמונה היא 480 או 4K כמובן שאני מתכוון במסע סמארטסון, אוקיי? אין כל כך הרבה הבדלים ועכשיו בואו בתוך הקונטיינר נפתח כאן H1, זריז, נכתוב סתם ברקפוינט, ובואו נראה בתור התחלה איך זה בא לידי ביטוי הברק פוינט אז בואו נעשה קלאס ובואו תלמדו עכשיו קלאס חדש שנקרא טקסט סנטר טקס סנטר בעצם ידאג שתמיד הטקסט יהיה באמצע זה כמו טקסט אליין סנטר יפה אבל שימו לב בואו נגיד לו שהטקס סנטר יהיה רק באקסל שזה מ-1200 פיקסלים ומעלה אז כל הזמן אני במצך ענק, ב-1200 אתם יכולים לראות שזה עובד בואו נשים את זה בצד ככה שתוכלו לראות גם את הרזולוציה שנייה אחת, אוקיי אתם רואים כאן בצד כתוב לכם את הרוחב אבל ברגע שאני מקטין אותו שימו לב שהוא חוזר לצד שמאל אוקיי? כי זה אקסל אומר מי גודל 1200 תהיה באמצע עכשיו אם הייתי כותב MD Center אז שימו לב שמצב סמארטפון הוא בצד שמאל אבל אני מזכיר לכם שMD זה מ-798 אתם יכולים לראות ברגע שאני עובר את ה-768 הוא יקפוץ לאמצע ובעצם הוא גם ישלוט על ה-LG ועל ה-XL אלא אם כן אני אגיד להם משהו אחר כלומר אם אני אחשוב איך שום טקסט, XL נגיד End שזה צעד ימין וסטארט זה שמאל נדבר על זה בשיעור הבא אתם תראו שמ-768 הוא קופץ לאמצע אבל מ-1200 הוא יעבור לצעד ימין אז זה הרעיון ההתחלתי. בחלק הבא אנחנו נדבר עליו יותר לעומק וגם נלמד את שיטת הגריד של הבוטסטראפ בשביל הרספונסיביות, אפילו יותר מורכבת. אז נראה אתכם חבר'ה בסרטון הבא. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.